היי hey, מה קורה? הפעם נראית תוכנית שעושה מה שעשתה התוכנית שראינו בסרטון הקודם מקבלת טקסט, עוברת שורה שורה ובודקת מה השורה הארוכה ביותר ואז מדפיסה את השורה הכי ארוכה שהייתה בקובץ אז אנחנו נראה תוכנית דומה, אבל שונה. אנחנו נראה שהתוכנית כתובה אחרת. אנחנו נגדיר חלק מהמשתנים בסקופ הגלובלי של התוכנית מחוץ לכל פונקציה, ובגלל שאנחנו נגדיר את המשתנים האלה מחוץ לפונקציות, אז בתוך כל פונקציה אנחנו נוכל לפנות אליהם ולהשתמש בהם, והם לעומת משתנים אוטומטיים שאותם הגדרנו בתוך הפונקציה, הם שומרים על הערך שלהם גם אחרי שהפונקציה נגמרת, וזה מה ש... שבעצם מבדיל בין משתנים אוטומטיים למשתנים גלובליים. אז בואו נראה את התוכנית. אנחנו רואים שיש לנו פה שלוש פונקציות, מיין, גט ליין וקופי ליין אז כל המשתנים האלה הם משתנים גלובליים, הם לא מוגדרים בתוך פונקציית המיין ועכשיו אנחנו רואים מילה חדשה, המילה הזאת זה external, ובתוך כל פונקציה שאנחנו רוצים להשתמש ולפנות אל המשתנים האלה, אז אנחנו עושים פה מה שנקרא declaration. מעכשיו אנחנו נדייק יותר את המונח declaration, הצהרה, וזה בעצם המקום שבו אנחנו אומרים לפונקציה שקיים משתנה כלשהו, אבל אנחנו לא, כמו שעשינו פה מחוץ לפונקציה, כשהתוכנית מתחילה, ממש עושים הלוקציה של מקום בזיכרון, אז זה ה המקום שבו אנחנו ממש שומרים בצד את הזיכרון, ופה זה רק הצהרה בתוך כל פונקציה שאנחנו רוצים להשתמש בה במשתנים הללו, אז אנחנו מצהירים עליהם. המילה external זה מילה שהיא מדגישה את זה שהמשתנים האלה כבר מוגדרים במקום אחר. בעיקרון לא חייבים להשתמש בזה, כאשר הגדרנו את המשתנים בתוך... אותו הקובץ, משתמשים במילה אקסטרן, כאשר המשתנים שלנו נמצאים בקבצים אחרים, כמו קבצי נקודה h, שבהם מרכזים את כל ההגדרות של משתנים גלובליים. אז האלגוריתם שלנו נשאר אותו הדבר, עובר שורה-שורה, קורא לפונקציה getLine הפעם getLine לא מקבלת שום ארגומנט. getLine בתוכה מצהירה על currentLine כן, וזה הקרנט ליין הזה. ופה בפנים היא משתמשת בו, ובגלל שהוא מוגדר פה, אז גם כשהפונקציה הזאת נגמרת, אז ערך שלו נשמר, ולכן אנחנו לא חייבים להעביר אליו את הפרמטרים, הוא יכול לגשת אליהם בעצמו. ואותו הדבר גם ב-copy line, אז בעצם אחרי שקיבלנו שורה מהפונקציה הזאת, שורה מהטקסט שהזרמנו לתוכנית, ווידאנו שהאורך שחזר אלינו עכשיו מ-GETLINE הוא גדול מ-0, זאת אומרת שהיה איזשהו קרקטר. בשורה הנוכחית, זאת אומרת שאנחנו נמצאים עדיין בתוך חלק של הטקסט, אז אנחנו בודקים מה האורך שחזר לנו מ-GET-LINE, GET-LINE הפונקציה הזאת היא מחזירה לנו את האורך של השורה הנוכחית. אז כל עוד אנחנו קטנים ממקס אז לא קורה פה כלום, אבל אם אנחנו גדולים ממקס אז אנחנו שומרים למקס את האורך החדש ומבצעים קופי ליין. קופי ליין גם היא, הפעם לא מקבלת שום פרמטר, אנחנו פונים אל שתי המערכים שלנו שהם באים מפה, מבחוץ, ועוברת אחד-אחד ביניהם ומעתיקה מלונגסט לקרנט ליין. Uh, יש לי הרגשה שזה קצת הפוך, אני כתבתי את זה ועוד לא בדקתי את התוכנית, אז uh, אני אריץ את זה רגע. יש פה כמה בעיות, בואו נראה. In function main, I'll define reference, current לנד, בואו נראה רגע. אה, את זה עשיתי טעות, זה לא מוגדר בחוץ. אז אני אוריד את המילה extern, בואו נראה עכשיו, אוקיי, okay, זה מתקמפל. עכשיו, אני, אני חושב שזה טעות, בואו נראה. נריץ את זה output של קובץ טקסט. ונראה, הנה, זה לא עובד, כן, כי לפי דעתי זה צריך להיות הפוך. אנחנו רוצים להעביר מהשורה הנוכחית אל השורה הארוכה ביותר, זה יותר רגיל ככה. בואו נראה שזה יעבוד. או, יפה מאוד. אז זה בגדול ההבדל בין משתנים אוטומטיים למשתנים גלובליים. שימו לב, משתמשים במשתנים גלובליים לא מעט, זה די נוח. לפעמים יותר מדי נוח ועלול לעשות בלאגן, אבל זו שיטה די טובה לחסוך את כמות הפרמטרים שאנחנו שולחים לפונקציות. דבר נוסף שלא אמרתי זה בעצם משתנים אוטומטיים שמוגדרים בתוך פונקציות. אז כדאי לאפס אותם אה, לערך שרוצים, כי אם לא דואגים לקבוע מה הערך שלהם, אז אף אחד לא דואג לקבוע מה הערך שלהם, וזה בעצם הערך שלהם הוא מה שהיה בזיכרון לפני כן במקום הזה, שזה איזשהו ערך אקראי כלשהו, שכדאי לדעת שהוא אקראי ולא מה שאתם אולי מצפים לו, וכשאנחנו מגדירים משתנים גלובליים, אז הם אוטומטית מתאפסים, לא חייבים לעשות את זה, זה קורה מעצמו. אם הגדרנו משתנה מסוג אינטיג'ר, מחוץ לאיזושהי פונקציה, אז הוא אוטומטית נהיה אפס. אז תשימו לב לזה. אז זהו, אז זה בגדול החלק הראשון של הספר הזה. אנחנו נמשיך לחלק השני שלו, אבל אני אעשה עוד איזה כמה סרטונים רק כדי להכניס כמה נקודות שנראות לי חשובות לפני שאנחנו מתקדמים. אז נתראה בסרטון הבא. אלא ביי.